እግዚአብሔር አምላክ እስራኤል አምላክ ነው ሁሉ መንፈስ እዚህ ወለው ሁሉ ዘስጋ የመንፈስ ሁሉ አምላክ የስጋው ሁሉ ጌታ እግዚአብሔር የተባረከ የተቀደሰ የተመሰገነ ይሁን ማቴሜዲ አለ נשים אתיופיות שחיו שנים רבות באתיופיה אז היום אני אתן לכם איזה 3 או 4 נקודות שתדעו מי האישה תחשבו לא היה גן לא נעמת לא ויצו איך גידלו את הילדים הקטנים האלה? אז אספו בבוקר לפני שהם יצאו לשדה, הביאו לבית של סבתא, והיא הייתה גננת שלהם. יום הכיפורים זה משהו מיוחד, זה לא כמו שאנחנו רגילים פה לראות. יום הכיפור, 24 שעות, מנהיגים רוחנים עומדים ומתפללים. תוך כדי זה צריכים ללמוד, התנהגות, התנהגות כלפי בריאה וכולה, בעיקר עם האדם,